צהריים טובים, השעה 13:30, ואתם איתנו בחצי שעה של מצב רוח שלישי. שלום לי, זה שלום לכם יפעת. סרט עשוי טוב, וסרט מקסים, איסמה חתני. סרט ישראלי קלאסי. ואיך אפשר בלי שרית חדד, שהיא הייתה שם ההיילה. איסמה חתני, בקהל אמוני, איסה ורחה, מת אדוני. הסדרה הראשונה שאני רוצה לדבר עליה היא מטומטמת. לא, הסדרה לא מטומטמת, תירגעו. השם של הסדרה היא מטומטמת. הסדרה מספרת את סיפורה של שירי הזוגי, שמשחקת אותה חן סבג, שהיא גם כתבה את הסדרה ויצרה אותה בעצם. היא נאלצת להתגייס כסוכנת סמויה למשטרה. לטובת המשימה, היא מתחפשת בעצם לתלמידת תיכון. היא התחילה כצוות בידור בים המלח, שם עשתה אירובי בבריכה ולבשה תחפושות של בובות ענק. מאיה בוסקילה. שירי מימון? לא, לא קרוב. היא בת 32 ונראית בת 17. טוב, זה קל. זה קל. בת חן סבג. בוודאי, בת חן סבג. ביד שלכן באווי זה שבוע הוא חד משמעית פסטיבל הפסנתר. הוא יוצא לדרך זו השנה 18 והתקיים במתחם מוזיאון תל אביב לאמנות ובתיאטרון הקאמרי, אז אני מאמינה שהפקקים שווים את זה. צאו, תהנו. המקום הראשון הוא אסקייפ רום בעברית, חדר בריחה. איפה הכי שווה כאלה? איפה שווה ללכת מבחינתך? יש אחד שהוא יותר שונה מהאחרים, את לא רואה כלום. מה שמקשה על ההגעה לפתרון זה גם החושך, ויש ספוילר, אתם לא לבד בחדר. רדיו, קול אחר.